לא צריך להסתכל יותר מדי מסביב כדי להבין שהדבר שהכי נחוץ לנו כרגע זה משהו מתוק. ואם כבר מתוק, בואו לשוק הקינוחים הגדול בישראל בשרונה מרקט. אנחנו באנו לפוליטום, בואו איתנו. תספרי לנו קצת מה אנחנו רואים פה היום. בשוק של שרונה מרקט, פסטיבל קינוחים של הקינוח המושלם, לקראת הגמר הגדול של התוכנית. ויש לי כאן דוכן מתוקים ששמתי בו פבלומה של חצי מטר, וכל הקינוחים שאני יודעת לעשות מלמעלה. אני ראיתי את הסרטון שלך באינסטגרם, אולי בלופים 5 פעמים. די, נו! אתם צוחקים כבר. פבלומה שהיא 50 מטר, ויש עליה מלא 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 הפתעות, כולל עוגות גבינה, מקרונים, פרופיטרולים, פחזניות, פירות טריים. גם אתם מגיעים למסעדה וכל מה שאתם רוצים זה קינוח טוב שיסגור לכם ככה את הפינה, הגעתם למקום הנכון. אנחנו פותחים לפעם הראשונה בישראל מסעדת קינוחים, תפריט טעימות שלהם מהאלף והבית, שכל הקינוחים זה בעצם המנה העיקרית. ביחד עם רגע מתוק של אלית לקחנו השראה גם מהחטיפים שלהם. פה יש את הפחזניה עם כפירליים, יש את קרמבל של כפירליים, אז זה טעמים מאוד מאוד אסיאתיים ולא מתוקים מדי, למרות שזה תפריט שלם של קינוחים. היה לי חשוב לאזן אותו ולא לעשות את זה מתוק מדי. בפנים יש פודינג אורז ושוקולד לבן. טוב, ופה בעצם יש לנו את הטרטלט פסל זמן, בואי אני אחזיק ואת תתמי בינתיים, עם בצק פריך של קקאו ושיבולת שואל וקרנש פייטה ופאפל וגנש חלב ופרלינה. ביס. אנחנו פה עם דניס מדוכן הרולאפס. דניס, אתה מוכן להכין לנו רולאפס? יאללה, בוא נרוץ על זה. לא מתקשרת, לא חוזרת ולא עונה, כמעט נשארת, מסתובבת ולא מחכה, ורק הראש המסתובב חושב על מה שהיה, תשאיר מקום לעוד סוכריה. וואי, מגעים. ואנחנו הגענו מעוטף עזה לכאן, ממש ישר הלב של תל אביב. הבאנו לכאן כל מיני קינוחים, גם זה קינוחים שלנו מהקיבוץ, אבל גם דברים חדשים כמו הביצה פברג'ה שאפשר לראות כאן, העד שוקולד שאפשר לראות כאן בוויטרינה, הפטריות שלנו שנמכרות גם באוריות, יש לנו קרק פאי, עוגת גבינה עם קרמל. וואי, וואי, וואי. וואו! אז אתה בעצם עשית את הקינוח שלך בתוכנית, הקינוח המושלם, נכון? נכון, נכון, עשינו את הקינוח בתוכנית, כן, היה כיף. זה הקינוח שלנו, קינוח עם קרם פיסטוק ופטל. אימאלה. וואו, איזה כיף. תודה רבה. עדי, אתה בעצם האחראי לכל הדבר הזה. אני חייבת לספר שאני כבר 5 שנים חולמת להגיע לך לצפון. תגיד לי, מה אתה מזלף פה? תספר לי קצת על הקינוח. המילוי של הקואסון הזה הוא שוקולד לבן עם טופי ומרווה. יש קינוח חדש שעשינו אותו לכבוד הפופ-אפ. הנה הוא פה. יש בו למטה דובדבנים, לאנזיוון יש הכי הרבה מטעי דובדבנים בארץ. רבה, עכשיו התחילה העונת לדובדבנים. יש כאן דובדבנים למטה, עוגיית חמאה חומה ופיסטוקים, שערות כדאיף. וואו, חבל על הזמן.